שלום לכם, היום נדבר על העימות הרב-זירתי שנכפה על מדינת ישראל. ישראל מנהלת לראשונה בתולדותיה מערכה רב-זירתית שסופה איננו נראה באופק. המלחמה נמשכת כבר כשנה בכל החזיתות שפתחה איראן נגד ישראל. המלחמה הרב-זירתית שנכפתה על ישראל בשבעה באוקטובר ותפסה אותה בהפתעה מוחלטת. ישראל ניהלה מאז הקמתה מלחמות קצרות והקפידה להעביר אותן תמיד מהר ככל האפשר לשטח האויב ולנסות ולהכריע אותן בתוך פרק זמן קצר. הפעם המצב הזה שונה לגמרי, ישראל מתקשה להכריע את החמאס ברצועת עזה ואת חיזבאללה בלבנון. איראן הצליחה להקים בשנים האחרונות טבעת חנק של מאות אלפי טילים, רקטות וכטב"מים כדי לחנוק את מדינת ישראל באמצעותה, כדי להשמיד אותה או להתיש אותה מבחינה צבאית עד שהיא תקרוס לתוך עצמה. ישראל מנהלת מלחמה על הקיום שלה, יציאה להתקפה על חמאס ברצועת עזה כדי להשמיד את היכולות הצבאיות שלו אחרי הטבח שהוא עשה ביישובי עוטף עזה, הייתה החלטה נכונה בדרך לשיקום כוח הרתעה של ישראל. לחמאס ברור היום וגם לאויבי ישראל האחרים באזור כי ישראל גובה מחיר כבד מאוד על התקפות עליה וחדירה לשטחה הריבוני. אנחנו רק עדיין באמצע המערכה ברצועת עזה, גם חיזבאללה משלם מחיר כבד בלבנון על ההתקפה שלו על ישראל שנמשכת מאז השמיני באוקטובר ועד היום. ישראל הצליחה לחסל כמעט מחצית מהנהגה הצבאית של החיזבאללה ובראשה רמטכ"ל הארגון פואד שוק, מבלי לפלוש אפילו למטר אחד מאדמת לבנון, וגם חיסלה כמה מהקצינים הבכירים של משמרות המהפכה האיראנים בלבנון. ישראל לא חסכה את שבט ידה גם מאיראן וחיסלה על אדמת טהרן את מנהיג החמאס אסמאעיל הנייה. למרות הקורבנות שישראל משלמת בחיי אדם במלחמת חרבות ברזל ולמרות הנזק הכלכלי הכבד שנגרם למדינה, ישראל לא נכנעת ללחצים הפנימיים וגם ללחצים החיצוניים לעצור את המלחמה, ונראה שהדרג המדיני והצבאי מתחילים כבר להתרגל אט אט לרעיון הזה של מלחמה רב זירתית ארוכה, מלחמה ארוכה. ישראל נחושה להשיג את ההישגים הצבאיים הדרושים כדי לשרוד פה במרחב במזרח התיכון, והיא נעזרת בקואליציה בינלאומית שהביאה ארצות הברית לאזור כדי להתמודד בהצלחה עם האיום האיראני של שימוש מסיבי בטילים, ברקטות ובכטב"מים כדי לפגוע בישראל. ידה ארוכה של ישראל הגיעה כבר לתימן וגפתה מהחות'ים מחיר על שיגור כטב"ם לעבר העיר תל אביב. ההפצצה הישראלית על נמל חודיידה בתימן הייתה דוגמה מצוינת ליכולות של ישראל לתקיפה מוצלחת ארוכת טווח. זה גם רמז לאיראנים, האיראנים הבינו את המסר, ישראל נמצאת במצב חירום כמעט כשנה, המלחמה נהנה רק ברצועת עזה, אלא מערכה רב זירתית, וישראל כבר ערוכה להתארכות המלחמה לעוד כמה שנים. רבים מהתושבים הצטיידו בגנרטורים ביתיים, במים ובמספיק מזון לכמה חודשים. לישראל יש את מערכת ההגנה האווירית הטובה ביותר בעולם ומערכות מיגון לאוכלוסייה האזרחית מפני התקפות טילים ורקטות, וישראל נערכת כעת להמשך המלחמה האזורית מול הציר, מול ציר הרשע בראשות איראן. הרפובליקה האסלאמית הינה ראש התמנון של הטרור באזור והיא שואטת אל הפצצה הגרעינית ואל שיפור מערכת הטילים שלה, טילים ארוכי טווח, אולם ישראל לא תאפשר זאת לאיראן. מדובר במערכה קיומית אזורית מבחינת ישראל, ולמדינות הסוניות באזור גם כן נשקפת סכנה מצד איראן. ישראל לא תהיה ברירה אלא להגיע לאיראן ולהרוס את מתקני הגרעיניים ולהשמיד את הכוח הצבאי של השלוחות שלה. נראה כרגע שאיראן לא תוכל להציל את החמאס מידיו של צה"ל. ייתכן שהאיראנים כבר ויתרו על העניין הזה ומתמקדים כעת להגן על החיזבאללה בלבנון, שהוא יותר חשוב להם מכיוון שהוא משמש גם משמר הקדמי של איראן ואמור לסייע לה להרתיע את ישראל מלתקוף את מתקני הגרעין באיראן.
נראה גם כי החות'ים בתימן מורתעים לאחר ההתקפה הישראלית על נמל חודיידה. עבדאללה מלך ירדן סיכל לפי שעה את הניסיונות של איראן והחמאס לפתוח חזית חדשה נגד ישראל משטח הממלכה ההאשמית, אבל הן מנסות, איראן וחמאס מנסות לחולל אינתיפאדה מזוינת חדשה בשטחי יהודה ושומרון, וגם שם זה מאבק קשה. ישראל נמצאת רק בתחילת האימות הרב זירתי, איראן נחושה להשמיד את ישראל. אולי גם צריך להסתכל על החצי הכוס המלאה, ישראל היא מדינה חזקה מאוד מבחינה צבאית והיא מתוששת, ואת את היא מתוששת מההפתעה של השבעה באוקטובר, ואם תהיה לה את הנחישות הדרושה היא תוכל לשמור, ואם היא תוכל לשמור על האחדות הלאומית ותשכיל למנוע את התרחבות השסע החברתי, יש לה סיכוי טוב לנצח במערכה הרב זירתית. ישראל חייבת להכריע את החמאס ברצועת עזה, להרחיק מגבול הצפון את כוחות חיזבאללה ולהתמקד באיראן כדי למנוע ממנה להשיג נשק גרעיני. איראן היא ראש התמנון שפועל להשמדת ישראל, והיא זאת שעומדת בראש ציר הרשע, וישראל חייבת לנטרל את האפשרות שהיא תשיג נשק גרעיני. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.